הדבר הראשון, יעזור לך? פתח. ספר שיהיה לך חדש. שהוא גם מאוד מתאים לך. לביתר הכל מותר, ואם זה היה תמר בכלל זה היה עליי. ספר מקסים שההורים אתה תספר לך. זה שני. אתה לפתוח מפה. תגיד לה, אור, את מפסידה עלינו. מטוסים! מה זה מקור? מטוסים ומטוסים. טאדאם! טאדאם! וואו. וואו. זה קרב. נשיקה ויש עוד דבר. 3 דברים! חיבוק לפני הדבר השלישי. לא, חיבוק שלך. ודבר השלישי. פה איפה הספר? כתבתי לך פה ברכה. שאתה תזכור את זה כל הזמן שתהיה גדול. ודבר שלישי, שאם את רואה, תראו. וואו. זה בחדר שלך. איזה יופי. וואו. תראה איזה תמונה יפה, אתה זוכר שהצטלמנו? מי הכי יפה שלי? כמה אתה אוהב אותי? אתה תתגעגע אליי? אימא'לה, אני מתעלפת ממנו, אני בא לי לבכות, אני לא צוחקת, תפסיקי לצלם. איזה תמונה יפה שלנו. וואו, מהממת. תפסיקי לצלם. תמרי, מה אתה רוצה לברך את אור? כי היא עוזבת אותנו, אתה יודע, והיא תבוא לבקר אבל. שיהיה לך מזל טוב! לא, אין לה יום הולדת. מה אתה רוצה להגיד לה על זה שהיא שמרה עליך 3 שנים? תודה. ומה אני הולכת להיות? ומה אני הולכת לעבוד? וגם! נכון. ואתה תתגעגע אליי? כמה? אבל זהו, רק תודה, מה עוד? מה תעשה שתתגעגע אליי? יש לי את התמונה. ותתקשר אליי? אתה תזכור את המספר בעל פה? כמו של אמא? מה? אתה תזכור את המספר לבד? מספר טלפון שלי. כמו שאתה זוכרת של אמא. ואם אמא מציקה לך תתקשר אליי? מה? ואם תהיה לך אחות תתקשר להודיע לי? כן. כן. ביי. כשאני אהיה גדול אז אני אתקשר אליך. שתהיה בצבא, אני אבוא לטקס סיום טירונות. עם 4 ילדים. עדיף. מואה.